עם כבנים, עם כעבדים. 6 פעמים אנחנו אומרים את זה בתפילות יום ראש השנה, בתפילת מוסף אחרי התקיעות. היום הרת עולם, היום יעמיד במשפט כל יצרי עולמים, עם כבנים, עם כעבדים. יש אפשרות שנעמוד לפני הקדוש ברוך הוא כבנים. כבנים, פירושו של דבר, אנחנו רואים את עצמנו חלק ממשפחה. אבל אם אנחנו רואים את עצמנו חלק במשפחה, פירושו של דבר שאין כאלה שהם בנים יותר וכאלה שהם בנים פחות. כולנו שווים. כולנו בנים אתם להשם אלוקיכם, בלי הבדל, כולנו עם אחד. בימים האלה של חשבון הנפש, כאשר אדם מטבע הדברים עושה את חשבון הנפש בינו לבין קונו, צריך לעשות גם את חשבון הנפש בינו לבין חברו. באיזה מידה היינו משפחה אחת? באיזה מידה דאגנו לחוליות החלשות בחברה? באיזה מידה אנחנו מוצאים חן לא רק בעיני אלוקים, אלא גם בעיני אדם. סוגיות קשות ניצבות בפנינו, הן ברמה הלאומית, כשאנחנו מדברים על ברמה המדינית, סוגיית ההקפאה. לא נוצרנו להקפיא בארץ ישראל. אנו באנו ארצה לבנות ולהיבנות בה, כפי שהיינו שרים בילדותנו. הציונות היא תנועה בונה, ובעזרת השם נמשיך לבנות בכל חלקי ארץ ישראל. כי את כל הארץ אשר אתה רואה, לך אתננה ולזרעך אחריך עד עולם. ישנן הסוגיות המדיניות, ישנן הסוגיות החברתיות, יש בעיות שעלינו להתמודד איתן, בעיות הגיור, היחס אל הגר, היחס אל הזר, היחס אל החוליות החלשות בחברה. בל נשכח שאנחנו כולנו שרשרת אחת, שרשרת של בין הדורות, של משה קיבל תורה מסיני, מסרה ליהושע וכו', ושרשרת באותו דור, שכל חוליה מחזקת את חברתה. ערב ראש השנה, תשע"א, שאפשר אולי לקרוא עליה תהא שנת עם אחד, אנחנו מתפללים שבזכות זה שנהיה כולנו ערבים זה בזה, נזכה שהשנה הבאה עלינו לטובה תהיה שנת שלום, שלום אמיתי, שלום של שלמות, לא שלום של נגיסות, שנת בריאות, שנת פרנסה טובה, שנת בשורות טובות, ישועות ונחמות לכלל ישראל ולכל פרט ופרט בישראל, שתהיה לכולם כתיבה וחתימה טובה.